אנחנו כשחקנים ואתם כמורים מרבים להצטרד. וההצטרדות נובעת בדרך כלל משימוש לא נכון במיתרי הקול. מי שלומד איך להשתמש נכון בקול, חוסך מעצמו הרבה סבל, הרבה צרידות והרבה בעיות מיותרות. היום, בזכות התרגילים שקיבלתי, אני יכול לדבר מול הקהל בלי להתאמץ. אם אני צריך לצעוק, אני לא מאבד את הקול. הרשמו עוד היום לסדנת יש קול ויש עונה של הקרן לקידום מקצועי של הסתדרות המורים, ותקבלו הדרכה כיצד להשתמש נכון במיתרי הקול שלכם. כמו לנו, השחקנים, גם לכם המורים, חשוב מאוד לטפח את הכלי החשוב ביותר שלנו, הקול.